שומעת בכל יום, הגיע זמן להתעורר, את בת 25, הגיע זמן להתבגר, מתי תביני שתחביא זה לא מקצוע, ותתחילי כמו כולם, כל יום 8-5. מה זה כמו כולם, גם לא חלק מהעם, אם אתה קצת חושב אחרת, הם לא מביאים עניין. רק דעות, ביקורות, מבטלים את כל האגדות, מי אמר שאנחנו כאן לבד בעולם? את חיים לפי הנורמה, ואוכלים רק על בטוח, ואחר יהיה קצר, לא מעדיפים יותר בטוח, המרדף אחרי קצר. Yeah.